אם אתה תאריך יש אמר הבא מברך לעלם לעלמי עלמיה צילות בריאה יצירה עשייה התברך והשתפח והתפאר והתרומה והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמד קודשה וריחו וממשיכים, לא עוצרים פה לעלה מן כל ביחדה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה עד פה אם תספור יש מרבה עד בעלמה כמה מילים יש לנו? כוח כמה זה כוח? חף חת 28 נחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח מה זה לא תשכח? לא תש כוח לא נגמר הכוח של עם ישראל ראית גלות קשה אל תתייאש למה? לא תש כוחם של ישראל במה לא תש כוחם? אומר רבי שמעון בר יוחאי שהם משבחים לפני מי שאמר והיה עולם והקדוש ברוך הוא כביכול מנענע בראשו כמי שמתפאר ומשבח את בניו והקדוש ברוך הוא מצטער על זה שהוא הרחיב את בית המקדש ובאותה שעה אומר הזוהר הקדוש נמחלים כל עוונותיהם של עם ישראל כמו שאומר רבי ישמעאל שהיה מלאך שהיה בא ועוטף אותו את רבי ישמעאל כמדומני סנדלפון שמו זה מלאך שהוא נמצא באחד הפרגות שם עמוק עמוק לפני כיסא הכבוד כמו שאומר הזוהר הקדוש והוא נמצא קרוב קרוב והוא רואה את כל ההיכלות ואת כל מה שיורד למטה את כל הגזרות לא עלינו לא עליכם והוא היה מחבק את רבי ישמעאל והדמעות שלו היו יורדות על רבי ישמעאל הוא אומר וכל דמעה הייתה גדולה מאוד והם היו יורדים ככה על פניו שאל אותו למה אתה בוכה בני? אמר לו מפני הגזרות הקשות מהמחלות, מהאסונות, מהתאונות, מהבתי סוהר, מהגירושים, מהילדים, מהאונסים, מהצרות ילדים חולים לא עלינו לא עליכם בר מינן שדי ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל אמן אמר לו מפני זה אני בוכה איזה גזרות קשות ורעות אמר לו אבל תדע לך יש פתרון יש רפואה למכה הזאת איזה רפואה? שעם ישראל מתכנסים ובאים לבתי כנסיות ובתי מדרשות ושומעים את הדרשה חנניה בן הקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל וגם בעלי תורה מצוות שלמען עונה חפץ למען צדקו יגדי תורה ויאדיר ואז אומרים קדיש על ישראל רבותיי אין העולם עומד אלא על קדיש דאגדת מה זאת אומרת כמו שאנחנו עכשיו לומדים ובסוף הדרשה אנחנו אומרים קדיש אין העולם מתקיים אלא על הדרשה הזאת והמעמד הזה הוא גדול ביותר אתם יודעים למה? כי לפני שהתחלנו את הדרשה עשינו תשובה ראיתם פעם רב בארץ ישראל לפני שהוא מתחיל שיעור הוא עושה תשובה? ראיתם פעם דבר כזה? אני לא ראיתי זה לא גאווה אבל זה דבר שחובה על כל גדולי ישראל על כל רב בישראל לפני שהוא מתחיל שיעור לעשות תשובה אולי הרב צדיק בטוח שהרב צדיק אבל בשביל הקהל שמגיע מה מחיים שלי כפר את חכי לי אני הולך לשיעור אני תכף רק כפר על הצורה שלך אשר לאורך שלי תחיל תקססה, אני עוד מעט מגיע. תאמין, יושבים בנגים שטויות, מושב ליציים, מעשנים סמים, רואים דברים לא צנועים. מאיפה הוא בא עכשיו? מאיפה כל אחד מגיע לשיעור? לא תמיד. הרבה אנשים. מאיפה הם באים לשיעור? מכל מיני עניינים. כל אחד משוט בארץ. כל אחד מגיע לפי ענייניו. אומר הזוהר הקדוש, מי שלומד תורה והוא לא עשה תשובה לפני, התורה הזאת, האור הזה עולה חס ושלום לתנינים, לנחשים, לעקרבים. לכן זה חובה על כל רב בישראל, חובה על כל רב בישראל. וצריך להפיץ את זה לכל הרבנים הקדושים שעליהם השם יחיו, שהשם עליהם יחיו לעולם, שכולם, לפני שמתחילים דרשה, צריכים כולם לערער בתשובה. כולם לעשות תשובה. ואז מה אומרת הגמרא? אדם שעושה תשובה, מה הוא נקרא? צדיק. צדיק. לומד תורה, הנה אני כבר איתך, צדיק לומד תורה, אז התורה עולה לכיסא הכבוד. אז אומר הזוהר הקדוש, התורה יש לה כוח לעלות למעלה לכיסא הכבוד, ואז הקדוש ברוך הוא מתפאר בתורה הזאת. לכן אני מלמד אתכם משהו מאוד חשוב, שגם אם הרב הזה לא עשה תשובה לפני השיעור, אתם תהיו חכמים לעשות תשובה. אני את נפשי הצלתי, אבל הלוואי מי ייתן ובורא עולם יעורר את ליבותיהם של כל עם ישראל ושל כל הרבנים ומצדיקי הרבים השם עליהם יחיו לעולם והם תמיד לפני שיתחילו שיעור יגידו ריבונו של עולם כולם ביחד חטאנו, עווינו, פשענו
והרינו מתחרטים חרטה גמורה, והרינו מקבלים עלינו בעזרת השם יתברך מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. והינועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה, עלינו מעשה ידינו כוננה. אומר הזוהר הקדוש, מי שלא עושה תשובה לפני תורה, לפני מצווה, חס ושלום זה הולך למקום אחר.